לפני הכל בשמש צריך אולטרסאונד, תכשירי ההגנה המתקדמים בעולם. לפני הכל בשמש צריך אולטרסאונד של דוקטור פישר, זה בדיוק אולטרסאונד. כשאני אוכל פרפר נחמד פתאום יש לי המון חברים. לפני הכל בשמש צריך אולטרסאונד, תכשירי ההגנה המתקדמים בעולם. לפני הכל בשמש צריך אולטרסאונד של דוקטור פישר, זה בדוק אולטרסאונד. לפני הכל בשמש צריך אולטרסאונד, תכשירי ההגנה המתקדמים בעולם. לפני הכל בשמש צריך אולטרסאונד של דוקטור פישר, זה בדוק אולטרסאונד. קופיקו! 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 קופיקו, גיבור סדרת הספרים של תמר בורנשטיין לזר, שנמכרה בלמעלה משני מיליון עותקים, עכשיו על גבי קלטות וידאו. בכל קלטת, ארבעה סיפורים שונים. הוא מצחיק, הוא מדליק, הוא מטריף, הוא חפיק, הוא קופיק, הוא קופיקו! קופיקו! גיבור סדרת הטלוויזיה, עכשיו בווידאו, להשיג בחנויות. מי יודע מדוע ולמה? מי שקונה את קלטת הווידאו, שירים גדולים לקטנים, יודע. מי יודע מדוע ולמה? ידיעות אחרונות כותב שהקלטת הזאת תרשם כציון דרך בזכות האנימציה הישראלית המקורית. ומעריב מוסיף שמזמן לא הייתה קלטת שממש מוכרחים לרכוש, חגיגה לעיניים, לאוזניים ולנשמה. שירי משוררים בביצוע הגדולים, משינה, ריטה, נורית גלרון, אריאל זילבר, מתי קספי, רמי קליינשטיין, ריקי גל. גדולים. יש לי חלום שיקנו את הקלטת הזאת. שירים גדולים לקטנים, להשיג בחנויות. יצירותיו האהובות של לוין קיפניס מתעוררות לחיים חדשים בסרטי ההנפשה המצוירים מבית אולפני אנימה בקלטת הוידאו החדשה אליעזר והגזר. לא יזוז הגזר. הילדים התאהבו מחדש ביצירותיו הקלאסיות של לוין קיפניס. המטריה הגדולה של אבא. מעשה בחובה. מעשה באפרוח שהלך לחפש אם אחרת. ואליעזר והגזר, מגיש דני קבוליניט, שרה חני נחמיאס,
אליעזר והגזר, קלטת וידאו חדשה. איפה פינוקי? ארוחת הערב מחכה לו. אולי הוא מאחורי הדלת? לא, הוא לא כאן. בתוך השעון? לא, הוא לא כאן. בתוך הפסנתר? זה רק אנחנו. מתחת למדרגות? יש כאן מקום רק בשבילי. מתחת למיטה? לא. בתוך הסל? איפה פינוקי? בקלטת הוידאו החדשה. וגם יום הולדת לפינוקי. מה הייתם רוצים שיקנו לכם ליום ההולדת? את קלטת הוידאו החדשה, יום הולדת לפינוקי, ואיפה פינוקי? בכל קלטת שישה ספרים, והכל במחיר של ספר אחד. בכל אריזה הפתעה, עמודים מתוך הספר, כיסוי ההפתעה שילדים אוהבים. לפינוקי הנחמד. יום, מה זה? ילדים נכנסים לתוך פסנתר? הנה עוד אחד. ועכשיו הפסנתר נסגר, מה קרה לילדים? רוצים לדעת מה קרה לילדים? הכל בקלטת הוידאו החדשה, אצלנו בפסנתר, שירי הילדים הנפלאים של היוצרת נעמי שמר. כן, כן, שם עמוק בפנים הם פגשו את מיקי קם, חיים צינוביץ', משה בקר, רינת גבאי, והמון ילדים שבאו לאצלנו בחצר. נגיד, גיא, מיכאל, החופש הגדול, וגם שני שירים חדשים, בני 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-70, יאהבו את קלטת הוידאו הזו. אצלנו בפסנתר, שירי הילדים של נעמי שמר.